תורה, המאור שבה מחזירן למותיו. דעו לכם רבותיי, אדם שחסר לו אמונה הוא אדם תלוש. אדם תלוש. זה כל כך מתאים לספר לכם את זה. אתם זוכרים את התקופה? אני זוכר. לא יודע כבר כמה שנים עבר מאז, אני מאמין שכבר יותר מ-10, 12 שנים. שבליל שבת, אני לא ידעתי על מה מדובר בך, אני שומע פתאום כרוז. אני מוציא את הראש החוצה, רמקולים, מכוניות. מוציא את הראש החוצה, אני רואה חרדים עם זקן נוהגים ומכריזים, אמרתי להם, השתגעו, מה קרה להם? מה הם אומרים? בהוראת הרבנים שליטה. אסור לתת לילדים את לאכול את ה... איך קראו רמדיה. זה סכנת נפשות. וככה עברו והכריזו על הרמדיה הזאת. מה קרה? רבותיי, הרמדיה הזאת היה חסר לה ויטמין. רק ויטמין היה חסר לרמדיה הזאת. וזה היה סכנת נפשות. היו ילדים, אני שמעתי כתבות על זה, ילדים שנהיו עיוורים מזה בר מינן, חרשים. היו ילדים שנהיו מזה משותקים, והיו כאלה שנפטרו גם. מהרמדיה, קיבלו תביעה נוראית. מה היה חסר שם? רק ויטמין אחד. No big deal, ויטמין אחד. רבותיי, אתם מבינים מה זה בן אדם שחסר לו את הוויטמין של התורה? יש לו ויטמין, הוויטמין הבסיסי ביותר, שזה הוויטמין של החיים, כי הם חיינו. אדם ללא תורה חשוב כמת, כי הם חיינו, וחיי עולם נטע בתוכן. אתם מבינים כבר איך נראה הנער, איך נראה את הנערה, איך נראה הרחוב, איך נראים בני האדם.